היי, גבי מחברת גלקל, והיום רצינו לדבר על עמידון סימטרי מבית פריים אינג'יניר ארצות הברית, עמידון sit to stand, ממצב ישיבה לעמידה. הסימטרי מאפשר מעברים קלים מכיסא גלגלים אל המושב, בהטיה של המושב ימינה או שמאלה. לאחר שהמשתמש יושב על הכיסא, מחזירים את הכיסא במצב ישר אל מול העמידון, קושרים את כל הרצועות ואת כל החגורות למצב בטיחות, בודקים שכל תמיכות הצד והאגן בצורה נוחה למשתמש, ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל את תהליך ההרמה. הרמת המושב נעשית באמצעות ידית הבוכנה, בתנועה רציפה כלפי מעלה. כמובן שאפשר לקרב ולהרחיק את תומכי הברכיים על פי מצב ההרמה. השולחן אפשר להוציא אותו החוצה ולהחזיר אותו פנימה, כדי שתמיכת הבטן תהיה נוחה והשימוש בשולחן יהיה אופטימלי. בסיום השימוש בעמידון אנחנו מסיטים את המנוף ההורדה קדימה, הכיסא יורד לאט לאט ובהדרגה עד למצב ישיבה, שיהיה לנו שימוש טוב.